גן עדן, אתה כבר בגן עדן, אתה מגלה שגם בגן עדן לא טוב. אבל אתה מתאר מצב שכאילו לכולם בעצם יש תקווה, זה לא נכון. רוב האנשים אין להם תקווה. מי שאין לו תקווה טוב לו. זה כבר לא אוקיי, בטח. אה? לא אוקיי, ותסביר. אני אסביר לך. מה זה רע? רע זה שאתה רוצה שיהיה לך טוב, נכון? יכול להיות לך רע בלי שתרצה שיהיה לך טוב? האם יכול להיות למישהו רע בלי שהוא ירצה שיהיה לו טוב? לא. לא. אתה עובר רע, אתה רוצה שיהיה לך משהו אחר, יותר טוב, משהו יותר גדול. יש גם אנשים שנהנים לצבול. אני לא, אמרתי מישהו שרע לו, לא אמרתי מישהו שנהנה. רע לו, והוא מבסוט שרע לו, זה לא, זה לא דברתי, בסדר. לא, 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 סבבה, סבבה, אבל הרע, אבל הרע, רע קיים, רע קיים כאשר אתה רוצה שיהיה לך טוב. נכון? כן. אתה לא יכול, אם רע לך ממשהו, זה כי אתה רוצה משהו אחר. אתה לא יכול שיהיה לך רע בלי לרצות משהו אחר, נכון? עכשיו, מי שאין לו תקווה, מתי יש לך תקווה ומתי אין לך תקווה? אם אתה חושב שתיאורטית הדבר הזה יכול לקרות, אז יש לך תקווה. אם אתה חושב שגם תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אין לך תקווה. האם זה נכון עד כאן? כן. יפה, עכשיו, אם אתה בטוח שאפילו תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אתה לא רוצה אותו, ואם אתה לא רוצה אותו, אז לא רע לך. זאת אומרת, לכולם יש תקווה. כולם בטוחים שאולם אחד יהיה טוב יותר. כי אם בן אדם היה בטוח במוחלטות שלעולם לא יהיה טוב יותר, עכשיו היה לו טוב מושלם. כל מי שסובל זה בגלל שהוא חושב שאולי יום אחד יהיה יותר טוב. אם היית בטוח מוחלט, מתייאש לגמרי, אומר, עזוב, אין שום אפשרות בעולם שיהיה יותר טוב. באותו רגע... אנשים מדוכאים, זה משהו... הם אוכלים ארוחת בוקר? לא, אותו אדם מדוכא. כמה בוקר לאכול? תגיד. הוא צמא, הוא שותה. למה? כי הוא חושב שאם הוא יוכל יהיה יותר טוב. לא? לא חושב שבן אדם חושב על זה. חושב, חושב. היי, בואי אני אפשט לך את זה יותר. כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע בעולם, זה אומר שהוא חושב שיכול להיות יותר טוב. אוקיי. וזה בעיניך לא טוב. זה בעיניי מאוד גרוע. אוקיי, למה? כי אז אתה סובל, כי אתה תמיד רוצה יותר טוב. כן, אבל היכולת...